תמיד עושה דווקא עם מאפן, לאן הגעת? אין לי כוח לנג'סים, אל תביא לי את החלסטרה. אני כמו שילוב של אמינם, ניקי וילד, קקה, יאללה סע. אני עושה פרינציפ בקטע מטום טום טום טם, ואם זה בא לך מקולקל תקדם 1000 פעם. אני עושה פרינציפ בכוונה נה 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 נה, אני אין לי תקנה, כולי סייקו בקטנה, נפגעת זוברי תגיש תלונה. אני עושה פרינציפ כל הפישרים, דוקטור פישרים, בוא נדפוק להם את הקליפרים. ים האפנים, בולי חיפאים, בא לכם את הכף על הפנים. דווקא עושה מבע, לך תתבע. עושה לך שיימינג, דופק חבן, ילד מניאק טליבן. אני בוד מודפאקה שעושה פרינציפ, זה נכון. אם נפגעת מעניין לי את הביצים, זה נכון. וואלה, אם חשבת שאתה מוסיף לאווירה כפרה, אתה מיותר, אפנדציט, זה נכון. אני עושה פרינציפ